מאחלים לברכת את מטל עם המון המון בריאות, ואיך אפשר בלי לברך את עמיחי, עמיחי החמוד, עמיחי שיטרית. תהנה מהאזנה עמיחי, מאימא ריקי. איזה יופי. אז אליך עמיחי המקסים, תהנה מהמוזיקה. נסיקה על השפתיים, יפי ופה בואי נעוף הלילה לשמיים, יפי ופה בואי אליי, תני לי נסיקה על השפתיים, יפי ופה בואי נעוף הלילה להתרגש איתו. מעשה באח ואחות. להקשיב. שהאח הבטיח לטפל באחותו קשת הראייה. לחזור לשורשים. כאן ומכאן, תקן וחד סולטן. לקבל מוסר עסקי לחיים.
ולבסוף הכסף לא הלך איתו לשום מקום, הכסף נשאר, אבל טוב שם משמן טוב, ואת השם הטוב כל אדם לוקח איתו, וזה מה שכולנו מבקשים. יוסי בן ישראלי מביא לכם מעשיות, ברכות, סיפורים מהמקורות, מוזיקה ומשלים בשפה העברית והמרוקנית, כל שישי ב-8 בבוקר. אש ענדק פי כפיפה, הם, כול מעי הכפיפה. יופי, מכאן שלוחה ברכתי לעמרם וציונה שיטרית מרמלה. עמרם וציונה שיטרית מרמלה, מאזינות ומאזינים, טלפונים טלפונים דשים. יופי, מכאן שלוחה ברכתנו לשלומו ולילי אפשנו מלוס אנג'לס, שמעבירים את השידור גם בשפה הבאה בטלוויזיה הפרסית בלוס אנג'לס. אז יש לנו עוד מקומות ששומעים את התוכנית? אז לכל תושבי לוס אנג'לס, אתם מוזמנים, לא נשכח את נורית וציון ביטון מלוס אנג'לס. קדימה, קדימה, מעבר לים, אנחנו נשמח לשמוע אתכם, לראות אתכם, עתיד בעזרת השם, ולשתף פעולה יחדיו. מי שמכיר מכיר, מי שלא מכיר עוד יכיר, יוסי בן עזרי. שימו לב לטלפונים שלי, 052-217-313. אני חוזר, 052-217-313. טלפון של בזק 048-766-909. אני חוזר, 048-766-909. האתר שלנו www.yosipi.com, ובגוגל הכי קל, יוסי טיולים. בגוגל אתם כותבים יוסי טיולים, ומיד אתם מצטרפים, שומעים את האתר, ונהנים מכל הטיולים, כל האטרקציות, כל הפינוקים. אנחנו בשבוע הבא באילת, שימו לב, לא כדאי לפספס, לא כדאי לפספס, אין מחיר כזה יותר בקיץ. בשני לשביעי, ב-888 שקלים מקבלים 4 ימים באילת. מקבלים חפלות ללא הפסקה, מביאים לכם זמר אפילו ממרוקו, מביאים לכם זמר מצרפת, מביאים לכם להקות, מביאים לכם סטנדאפיסטים, מביאים לכם פייטנים לשבת. אוטובוסים צמודים בתוך אילת לכל האירועים, ושימו לב, 888 שקלים, זה לא כסף. אז קדימה, גם תשלומים נעשה לכם. נתקשר ליוסי, 052-217-313, או לבקר באתר ולראות את כל המבצעים וכל הטיולים. בואו ניתן לכם את השיר הבא ונצא אליכם כבר עם המעשיות. עוזרני אל חי.